הנה הגיע היום אל הסוף. את מי יבואו עכשיו לאסוף? אוף, אל תשאלי, פעם ראשונה שקורא לי דבר כזה. מה, יואבי אחרון? אני לא מאמינה. בוא יואבי, בוא, הולכים הביתה. דינה, אני ממש מצטערת. להתראות. היי, מה קורה? אל תשאלי מה קרה לי. איזה פקקים היו, ואיחרתי לגן, והגננת ממש... לחץ בפקקים, חוסר נעימות מול הגננת, יואב אחרון בגן. ייתכן שזה יותר מדי ליום אחד. מכירים את התחושה שנדרש מאיתנו יותר ממה שאנחנו מסוגלים להכיל? אז איך אילה יכולה להתפנות ולהכיל את פניו הנפולות של יואב? באימון נסתכל על היכולת להתייחס לרגשות של הילדים, גם כשאנחנו מוצפים רגשית.